בסרטון הזה אני רוצה לתת תשובה ניצחת לגישה החרדית בנושא הגיוס מתוך מגילת אסתר. בעצם במגילת אסתר אין שום נס. הנס של פורים שאנחנו חוגגים אותו זה בסך הכל שאסתר אחרי 2 משתאות עם אחשוורוש, מה שהיא מצליחה להשיג זה זכות ליהודים להגנה עצמית, בעצם הקמת צבא הגנה לישראל למשך יום אחד. ואחרי זה מתחננת, ואותו ספר אסתר מתחננת לבכות ומקבלת עוד יום. אז זכינו באמצע הגלות לצבא הגנה לישראל של יומיים. זה כל הנס. כל מה שאנחנו קוראים מגילת אסתר, וכל מה שאנחנו עושים משלוח מנות ומתנות לאביונים, וכל הנס הגדול שמדברים עליו, זה הזכות להקמת צבא הגנה לישראל למשך יומיים. אז אם אנחנו נסתכל היום על מדינת ישראל, שאנחנו כבר 75 שנה כפול 354 יום, יוצא שהנס של מדינת ישראל, שלא משמידים אותנו, ויש לנו את הזכות להיקהל ולעמוד על נפשנו, זה גדול פי 13,000 מהנס של פורים. אז זה קצת סתירה מיני ובי, מצד אחד לחגוג פורים, לקרוא את המדינה, את המגילה, לדקדק באותיותיה, אבל לא להבין את כל המשמעות שבעצם היה פה מלחמה, גם במלחמת שושן, וזה נהרגו כמובן אלפי לוחמים יהודים, לא יכול להיות שהרגו 70,000 בדרך הטבע ולא נהרגו לפחות 1/5 מהכמות הזאת מהיהודים. לכן בי"ג יש לנו את הצום, היום שבו נקלו זה יום עצוב, יום שבו היום נפילה, קצת מזכיר לנו את יום הזיכרון ויום העצמאות, אבל לא שייך מצד אחד לחגוג את פורים, ומצד שני לא להכיר בגודל החשיבות של צבא הגנה ישראל ובגודל הנס שזכינו לו.